שלום רב לכולכם, קהל נכבד, עצום ורב. אני מאוד שמח להיות כאן, מיכל ואני ידידים קרובים של העמותה לקידום החינוך כבר הרבה שנים. אני מתנצל שלאחר דבריי אני לא אוכל להישאר עמכם. אתם יודעים שאלה ימים עמוסים במיוחד ומאתגרים במיוחד בתוך תוככי החברה הישראלית, בעימות משמעותי שעלול להביא למשבר חוקתי ופנים חברתי דרמטי, ואני עושה כל שאני יכול ומקדיש את כל מאמציי כדי להביא לאפשרות של דיאלוג ושיח ופתרון מוסכם ברוח טובה. אני לא יכול להבטיח 100% תוצאה, אני יכול להבטיח 100% מאמץ. אז מכובדנו מייסד העמותה לקידום החינוך, הדוקטור דוד פורטוביץ', יושב ראש העמותה לקידום החינוך, חיים הורוביץ, ראש עיריית יהוד מונוסון, יעלה מקליס, כן, שגרירים, friends from abroad, יושבי ראש אגודות הידידים בחרחבי תבל, מקבלי האותות כמובן, שמגיע להם תודה רבה, מכובדיי כולם. זו זכות גדולה להיות נוכח כאן איתכם הערב. במלאת 40 שנה, שנות דור לאגודה לקידום החינוך בתל אביב יפו. לעמוד כאן בנוכחותו של דוקטור דוד פורטוביץ', מייסד העמותה, עם כלל העובדים והמתנדבים. כנאמר על ידי הנביא, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. וההליכה במדבר הייתה 40 שנה. ובאמת, כשהדוקטור פורטוביץ', יחד עם זאב זוניק שחם, זכרו לברכה, ידיד אמת של משפחתנו, אלוף משנה במילואים זוניק, ששחל את בנו במלחמת יום הכיפורים, חבר נפש של אבא של מיכל, חברו ביחד שניהם כדי להקים את העמותה לקידום החינוך תל אביב יפו, שהיום היא העמותה לקידום החינוך ביפו, וגם באנגלית נקראת The Jaffa Institute. והם באמת התחילו ללכת במדבר, כי לא הייתה תשתית חברתית מהסוג הזה עד אז, בכלל במדינת ישראל. באחד הראיונות שהתקיימו עם זוניק, הוא התבטא שכשהוא יחד עם דיוויד פורטוביץ' הגיעו ליפו, אמרו להם התושבים, מה פתאום באתם לכאן לעזור לנו? יאללה, אתם בטח רוצים מאיתנו משהו. זו הייתה התפיסה, חוסר אמון מוחלט. אבל היום, מרחק 40 שנה, אנחנו כולנו עומדים נפעמים מול הפירות ומול המשך העשייה של העמותה בכל רחבי הארץ, העשייה של המייסדים, העובדים והמתנדבים הרבים מדור לדור. ואני ראיתי זאת בעצמי, עוד בתקופתי כשר הרווחה והשירותים החברתיים. אז בשמי ובשם מיכל, אני רוצה לומר לכם תודה שלא ויתרתם. תודה שהתעקשתם להפוך סיכון לסיכוי. תודה שלא נרתעתם מהמצוקה, מהאלימות, מההזנחה, ושנתתם אמון בנוער, שהוא העתיד של מדינת ישראל, ובחינוך, שהוא המפתח החשוב ביותר לשינוי חברתי. וכמו שאתם יודעים, כשדייוויד מבקש, קשה לומר לו לא, וכשאומרים לו לא, אז חיזקי קופץ מהחלון ונכנס פנימה. אז אני מגיע לכאן לאחר השתתפות במספר אירועים. הבוקר מוקדם יותר שוחחתי בפני המנהיגות החינוכית הבכירה בישראל, ואחר כך בפני בוגרי המכללה לביטחון לאומי. ובפניהם, כמו בפניכם, אני רוצה לחזור על מה שאמרתי בפתיחה. כיוון שאני מודאג, אני באמת מודאג מהמתרחש בחברה הישראלית, ואנחנו עומדים בשעה גורלית, ואני רואה לנגד עיניי את השסעים והקרעים שהולכים ונעשים לעתים עמוקים יותר וכואבים יותר, ולא יכול שלא להרהר בכך שפעמיים בהיסטוריה, בימי ממלכת בית דוד וממלכת חשמונאים, קמה מדינה יהודית בארץ ישראל, ופעמיים היא קרסה לפני שהגיעה לשנת ה-80, שנת הגבורות. אני מאמין גדול בנצח ישראל ובחוסנה של המדינה שלנו,
ובעם הנפלא ששוכן בציון. אבל כולנו חייבים לקחת אחריות, להגן על מה שבנינו פה, להגן על היכולת שלנו לחיות כאן יחדיו, להתווכח, לנהל מחלוקת, מבלי להידרדר חלילה למחוזות שאנחנו לא רוצים להיות בהם של יד איש באחיו. אנחנו רואים לא מעט אלימות בחברה הישראלית, וכל מי שעובד בעמותה מודע לכך היטב. ואנחנו מסכימים בכך שאסור לנו להמשיך ולהרחיב את הקרע או את הפילוג, כי זה משפיע גם על הילדים שלנו. כשאנחנו צועקים במקום לדבר, הילדים שלנו צועקים במקום לדבר. כשאנחנו מחרימים במקום לקרב, הילדים שלנו מחרימים במקום לקרב. וכשאנחנו מרימים יד, גם הילדים שלנו מרימים יד. אז אני לא רוצה לקלקל את השמחה ואת הערב המרגש המדהים הזה, אבל אני חושב שיש לנו חובה אמיתית להשקיע בחינוך, להמשיך ולהשקיע בחינוך, ולהאמין בעתיד ולא לוותר, וללמוד איך לשוחח, איך לנהל מחלוקת, ואיך להכבד איש את רעהו. בתוך שפע העשייה הברוכה שקיימת במדינת ישראל, במגזר השלישי, ההתנדבותי, האזרחי, קשה למצוא עוד עמותה מגוונת ורחבת היקף כל כך כמו העמותה לקידום החינוך ביפו. למעלה מ-30 פרויקטים מופעלים על ידי העמותה ומתקיימים כיום בתוך הקהילה בתחומים רבים ומגוונים ומרשימים. טביעת האצבע שלכם ניכרת בעבודה המסורה עם בני נוער בסיכון, בהעשרה ובהעצמה של ילדות וילדים עצמאים להם, בחלוקת מזון, בליווי קשישים ושורדי שואה, ועוד ועוד ועוד. אבל במיוחד היא גם מחנכת להתנדבות ולעשייה אזרחית. ואני בטוח שיש לכולנו מה ללמוד מכם, חבריי, על איך לשוחח, איך לגשר על הפערים, איך ללמד ולקדם צעירים במצוקה, לצאת ממעגל האלימות למעגל של שיח, ואיך לשתף פעולה ולהתגבר על חוסר הסכמות למען מטרות גדולות. אז שוב תודה. תודה לך, מייסד העמותה, דוקטור דוד פורטוביץ'. תודה לך, יושב ראש העמותה, חיים הורוביץ. תודה למנכ"ל העמותה, חיזקי פורטוביץ', ולכל משפחת פורטוביץ', ולכל המתנדבות והמתנדבים וכל מי שתומך ותורם על התפיסה החברתית והחינוכית מעוררת ההשראה. מי ייתן ועוד רבים רבים בחברה הישראלית יצעדו לאורכם, ותודה רבה לכם על הערב המרגש הזה.